שלום. שלום. מה רגע, איך אנחנו עושים את זה? אנחנו מציגים את דורון בתור משתף אורח, כן? ספר מאיפה הגעת וזה, איך זה ילך עכשיו? אפשר, כאילו, זרמן, לך יש את הסטטיסטיקות, מה הפרק האחרון שדורון היה בו? או וואו. בטח איזה פרק סיכום שנה או משהו. כן, נשמע... 2016. נשמע הגיוני. הפרק האחרון של דורון היה, כן, פרק 200. ואיזה פרק אנחנו? תכף זה בונוס, זה לא בספירה, אבל אנחנו בפרק 241. אפשר לקרוא לפרק הזה פרק 241 אפיסוד 3. פרק 241. או 241 נקודתיים דורון. הבאים לגיימפוד, הפודקאסט של לוגו משחקים גיימפד, פרק, זה לא פרק, זה לגמרי הלכתי עם זה, אבל זה לא פרק, זה פרק בונוס מיוחד. אני עידן זרמן, ואיתי? עופר שוורץ. אלון שוורץ. דורון יעקבי, חזרתי, מה המצב? דורון! וואי! למקרה שאתם לא זוכרים את דורון, זה בסדר, הבעיה היא לא בכם, עברה יותר משנה מאז הפעם האחרונה שהוא השתף בגיימפוד, אבל הוא החליט לחזור אלינו, לרגל המאורה המיוחד שהוא... Half-Life. כן, משחק Half-Life חדש. Half-Life חזר אלינו. כן, והוא נהדר הרבה יותר זמן ממך, דורון. בדיוק. אז כן, זה יהיה פרק בונוס עמוס ספוילרים למשחק החדש, ל-Half-Life Alyx. בוא נגיד את כל מה שלא יכולנו להגיד עליו בפרק רגיל, כי לכאורה אנחנו לא רוצים לספיילר אותו. אז אם אתם לא שיחקתם בו, ומתכוונים לשחק בו, אז עדיף שלא תקשיבו לפרק הזה, אני מניח. כן, כן. אני לא מבין למה את אומר שלכאורה אנחנו לא רוצים לספיילר, אנחנו באמת לא רוצים לספיילר, אנחנו כאילו לא סתם עושים כאילו כדי להיראות נחמדים. אני לגמרי עושה, אני ממש רוצה לספיילר, ואני עושה את זה רק כדי להיראות נחמד. אוקיי, אבל אל תדבר בשם כולנו, אוקיי, אני מצטער, נכון, לא כולם חרות. וגם באופן כללי, עם F-Life Alyx, לא מעניין אתכם בכלל, שזה מוזר, למה שהוא זה לא יעניין אתכם, אז אתם יכולים להקשיב, אז לפני שבוע יצא פרק, ובעוד שבוע יצא עוד פרק, אז יש לכם מספיק פרקים רגילים של גיימפוד, שבהם אנחנו לא מדברים על F-Life Alyx. כאילו יש עוד קהל שזה אנשים שמאוד מעניין אותם F-Life Alyx, אבל לא יכולים לשחק בזה כרגע, כי אין להם גישה ל-VR, ואז אני גם אגיד שאם אתם מתכננים לשחק בעתיד, שווה לחוות את זה בלי ספוילרים כמה שאפשר. כן, כן, נכון. פשוט תאמינו לנו שזה משחק מצוין ויהיה טוב. באמת היו קלטה כמות גדולה של פרקים שדיברנו עליו בלי ספוילרים ואמרנו כמה שהוא, כמה שהוא אדיר, אז כן, תאמינו לנו. אנחנו היינו, צדקנו. טוב, כולם פוסים אותה משחק, כן? נכון? לא הסתנה לפה. כן, כן. מישהו, יופי. שנתחיל לתת את הביקורת הכללית עליו, כדי ששוב נחזור על הנקודות של כמה שהוא מצוין שחזרנו עליו בגיימפוד, או שאתם רוצים לקפוץ ישר לספוילרים? אני חושב שנתחיל, שאתה צריך להתחיל מג'ף. כן, טוב, אוקיי. אז עם הנקודה החלשה של המשחק, אתה אומר. אוי, ג'ף. ג'ף. ג'ף, אני ראיתי את השיחות על ג'ף, אני חושב שבועיים לפני שהגעתי לג'ף, באמת, לפני שהגעתי לפרק הזה במשחק, ואז התחיל הפרק הזה במשחק, ואני כל הזמן היה כאילו מאוד סקרן, אוקיי, מי זה ג'ף? יש לי, כאילו, I'm the theory, אבל אני רוצה לפגוש את ג'ף. ואז פגשים את הבן אדם. ואז פגשת את ג'ף ואמרת, אני לא רוצה לפגוש את ג'ף. זהו, ואז פגשת את הבן אדם, ואז חשתי, רגע, זה ג'ף? וכאילו, לא, הדבר הזה למטה שם, שאתם רואים זה ג'ף. אז אולי נסביר רגע מי זה ג'ף למי שכזה מקשיב לפודקאסט וחושב שהוא לא ישחק אף פעם ב... אבל למה? כן. אפשר, זה ייקח בערך משפט. מה שקרה זה מה שזה הכי מזכיר, לפחות בסטנדרטים של Half-Life, זה את ה-Blessed Pit המפורסם מ-Half-Life 1, שמי שאת זה לא מכיר, כי כאן יכול להיות במקרה הזה פשוט כי אתם לא זוכרים, כי עברו מאז יותר מפאקינג 20 שנה, ה-Blessed Pit היה מסך ב-Half-Life הראשון, שבו אתם נמצאים בחדר עגול ופתוח עם מפלצת עם זרועות ירוקות ענקיות. כן. Basically anime tentacles. כן, שיכולה לנקב אתכם במכה אחת, והיתרון שלכם זה שהיא לא רואה אתכם, היא רק מתחקה אחרי הסאונד. אז אתם צריכים להתחמק מצד לצד ברחבי ה-Blessed Pit, בלי שהיא תשמע אתכם. ולזרוק רימונים לצד השני. כן.
ואז אם כן יש רעש, אם כן אתם זוכרים רומן הצד השני, אז בבת אחת כל הזרועות מתפקסות על הנקודה הזאת, ופשוט beat the hell out of it, וזה נראה מאוד גרוסום, אתם חושבים מה קורה אם אתם הייתם שם. זה קטע מאוד מורט עצבים, בסטנדרטים של 1997, וכנראה גם בסטנדרטים של סדר גודל של עשור אחר כך, אבל כאילו בשנים שעברו מאז כבר היו לנו משחקי אימה, שעשו את הקטע הזה של להיות מורטי עצבים מאוד מאוד טוב. הדוגמה שנתתי בגיימפוד הייתה Alien Isolation, אז זה כזה, אוקיי, מה כבר, כאילו, איך ולב ירעננו את הקטע הזה לשנת 2020? מה הם כבר יכולים לעשות? ופסט פורורד, קיבלנו את ג'ף, שהוא אמנם, אני חושב מבחינת הקונספט, מפלצת שאם היא שומעת אותך רצה אליך ורואקת אותך בוואן שוט, זה לא קונספט מקורי, לא רק Alien Isolation עשה את זה, גם כל מיני, איך קראו להם? אמניזיה למיניהם. כן, זה קלאסי למשחקי אימה. כן, כן. סומה עשה את זה גם. אבל אני חושב שאף משחק לא עשה את זה עם לבל דיזיין כמו של ולב, וכמובן ב-VR. וב-VR, כן. ה-VR זה הקטע באמת משמעותי פה. כן, אני אגיד שבאופן כללי כאילו, a single head crab זה חוויה קצת מלחיצה באליקס, אז כאילו לקחת משהו שהיה מאוד אינטנס לא ב-VR, ולשים אותו ב-VR זה פשוט משהו אחר. וכמובן שזה עובד אקסטרה טוב, כי הם ממש עיצבו את זה טוב. כן. עם כל ה... קטעים שצריך לנעול אותו בחדרים כדי לעשות משהו או להתחבא מאחורי איזה ערימה של ארגזים. אני אהבתי את הקטע שצריך לשים יד על הפה כדי לא להשתעל, ואז כאילו שם ליטרלי שם יד על הפה. כן, כן, וצריך ללכת רק עם יד אחת, שבמשחק הזה זה מאוד משמעותי, כי אתה אשכרה משתמש בידיים שלך. אני מאוד מאוד אהבתי, והסיבה הקראת שאני מעלה אותו מבחינת הדיזיין, את כל ההפתעות, הדלתות שאתה פותח, ואז יש מאחוריהם את היצורים האלה, את היצורים האלה שעושים קליק כשאתה מתקרב אליהם עם היד, או, אני חושב, החלק הכי אהוב עליי בפרק הזה, הקטע שאתה רואה הדקרב הולך על המדפים למעלה, ואז הוא מפיל בקבוק, ואתה יכול לתפוס את הבקבוק לפני שהוא פוגע בקרקע, כדי שזה לא יעשה רעש, אבל אז הוא מפיל עוד בקבוק, וזה בסדר, יש לי שני ידיים, אני יכול לתפוס שני בקבוקים לפני שהם פוגעים בקרקע, ואז הוא מפיל ארגז שלם מלא בבקבוקים לרצפה. אין ג'ף קאמס רנינג. יש גם איזה ארון שפותחים איפשהו באחד החדרים הצדדיים, שיש בו בקבוק ריק שמתגלגל כזה החוצה, ואפשר לתפוס אותו, ואז מקבלים על זה achievement. כן. זה פשוט כאילו valve מזוקק. כן. זה, הם ראו אנשים משחקים את הדבר הזה איזה 30 פעם, ואז למישהו היה את הרעיון להוסיף את זה, וזה מבריק. יפ. אז זה היה, זה באמת פרק שמעוצב ושלם מלחיץ בטירוף. זה הדבר הכי מפחיד ששיחקתי בו. אני לא, אני עד עכשיו אני חושב על זה, ואני עוברים בי רעדים. יש איזשהו שלב, אחד מהקטעים בשביל לאסוף את אחד מהסלס שאתם צריכים כדי לסיים את השלב, אז יש איזשהו פאזל עם, איך קוראים לזה, עם כזה גלגל שצריך לסובב, אבל הוא תקוע וצריך לתקוע אותו באיזושהי נקודה, ואתם מרימים איזושהי דלת רשת, אני לא יודע אם אני מתאר את זה מספיק טוב, אבל זה קטע מאוד מסובך. אני יודע על מה אתה מדבר. ואז דברים נופלים למטה ועושים קצת רעש, ואני התעמקתי בקטע הזה טיפה יותר, כי רציתי להשיג את, לא זוכר, מחסנית אקסטרה שהייתה שם רזן או משהו כזה. כן. אז טיפה יותר כזה נשארתי מקופף ומתעסק עם הדברים האלה, ואני שומע את ג'ף מתקרב, אז כאילו בלי להסתכל אני זורק בקבוק מאחוריי כדי שיפגע באיזושהי נקודה וג'ף ילך אליו, ומשיך להתעסק עם הדבר הזה, ואז אני מסתובב, מרים את הראש למעלה ומסתובב, וג'ף סנטימטר מהפרצוף שלי, כי זרקתי את הבקבוק קרוב מדי. אני לא חושב שהייתה, זו הייתה נקודה שבה הייתי הכי קרוב להשתין במכנסיים בגלל משחק כלשהו ever, ושיחקתי ב-Alien Isolation ברמת קושי הכי גבוהה, כאילו זה ממש היה הדבר הכי מלחיץ שהיה לי בחיים. אז רגע, הרקתם אותו? או שלא? לחסתם על ה... אני בהתחלה פספסתי את זה, נעלתי אותו בתוך הזה, והייתי כזה, אוקיי, mission accomplished, כאילו אני יכול להמשיך לזה, ואז ראיתי שם יש שם כפתור ירוק או משהו, כי זה ברור שיש שם כפתור ירוק, אז הסתובבתי והייתי כזה, מה זה? קליק. אני עשיתי את זה פעמיים, את הקטע הזה, בשביל לקבל את שני האצ'יבמנטים, על הרגת את ג'ף ולא הרגת את ג'ף, אבל אחר כך הטענתי לגרסה שלא הרגתי אותו והמשכתי עם זה, אז זאת הגרסה הקנונית מבחינת המשחק שלי.
לא, הרגתי אותו ו-good riddance. כן, כן, כן. רוצים לדבר קצת לא על ג'ף? אפשר. אפשר. רגע, אבל כולם מסכימים שזה הקטע הכי טוב במשחק, או שמישהו חושב... כן, אין ספק. זה הקטע הכי טוב ב-VR, כאילו שקיים כרגע. כן. נראה לי. כן, למרות שאני אגיד שהמשחק הזה עושה כמה, יש כאילו כל כך הרבה חוויות שונות של איך אפשר לעשות משחקים ב-VR, אז זה עושה אימה וכאילו זה וזה ב-VR יותר טוב מכל דבר אחר, אבל... כאילו קצת חבל לי להוריד קטעים אחרים במשחק בהשוואה, שפשוט עושים דברים אחרים מאוד מאוד טוב. זהו, אני דיברתי על זה קצת, אני לא זוכר אם אצלנו או בשורפים משחקים, אבל זה שכל הזמן מעלילים את הפרק של ג'ף, אז כמו שאמרת, זה עושה אימה הכי טוב, אבל נניח הפרקים שאחר כך הם עושים אקשן ולב יותר קלאסי, בכלל מבחינת קצב המשחק הזה מאוד דומה להפלייף 2, מתחיל כזה מבחינת בניית אווירה ויש לכם מעט כלי נשק ואתם קצת נרדפים והרבה מאוד פיזיקס פאזלס בהתחלה, ואז זמן, הרבה מאוד זמן הוא באווירה של, באווירה מאוד אימה, מאוד, מאוד אווירה של משחק אימה, הרבה זמן, הד קרבס וזומבים ו... וג'ף. זה הקטעים של החושך עם הפנס שאם אתם טוענים, אם אתם טוענים את הנשק אתם לא רואים כלום, שזה או מי פאקינג גאד. ואז זה שצריך להחזיק את הפנס, שהפנס נמצא על היד פיזית וצריך ממש כאילו לכוון אותו, זה ממש עובד טוב בשביל הקטעים האלה. כן, ואז מתחיל הרבה יותר אקשן עם הקומביין בחצי השני של המשחק, אחרי שליש אחרון של המשחק, אחרי ג'ף, מתחיל הרבה יותר אקשן ממוקד קומביין, סטריידר כזה, קצת לקראת הסוף, שזה כבר... אל תשכח את הלגיז. את הלגיז, כן. כן, הסידור הוא מאוד מאוד F-Life 2, מבחינת איזה אויבים בהם יותר. ואז, בשביל להראות לכם שאוקיי, אתם חשבנו שזה יסתיים כאן מבחינת כמה זה כמו F-Life 2, אז הפרק האחרון, זה הפרק האחרון של F-Life 2, מבחינת זה שאתם מקבלים את הגרביטי גן שלכם. סופר פאוור. כן, סופר פאוור, ואתם הורגים את כולם במכה. זה היה ברמה שנכנסתי לכזה טרקטור בים, והייתי כזה, מעניין אם יקחו לי את הנשקים, ואז ראיתי שהנשקים מתחילים לעוף, הייתי כזה, יש! אני לא היה לי ספק שהם, they will pull a half-life. כן. אני תהיתי קצת לגבי הדבר הזה, וזה העניין, זה עשה את המסך האחרון, אחרי האקשן הפסיכי של המסכים לפני זה, גם הקרבות נגד הקומביין, וגם הקרב נגד הסריידר היה, זה הנקודה אני חושב שבה אני התחלתי לשחק במשחק, בתחילת הקרב נגד הנקודה שבה הסריידר מתעורר, ולא הפסקתי עד שסיימתי, כי אני חושב היה הזמן הכי ארוך ברצף ששיחקתי משחק VR כלשהו. אני חושב שבאופן כללי, הרצף הזה, הרבה מהאקשן במשחק, אבל לעשות אימה כל כך טוב, זה כאילו, יהיו הרבה אנשים שינסו לחכות את זה, ובהצלחה מאוד חלקית. אקשן כל כך שאתה מרגיש כאילו אתה דמות ראשית בסרט אקשן, אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי, כאילו כזה סופר הוט, ואחר כך רובו ריקול, וזה עושים את כל הכזה very cool, very flowy action scenes, אבל השילוב שיש שם של להתחבא, לזרוק רימונים במשחק הזה, זה תענוג כל פעם שזרוקים אחד. אפשר לדבר על לתפוס רימונים. לתפוס רימונים ולזרוק אותם חזרה ו-reload ולחפש, oh shit, נגמר לי האמו, הנה יש פה מחסנית, כאילו, הפיזיקליטי של כאילו לטעון דברים, ושל להתחבא זה, להתכופף במציאות, כאילו... זה היה, אגב, דבר אחרון על הקרב הזה. אני סידרתי את החדר ככה שהנקודה שבה אני עומד היא עם רגל אחת על השטיח ורגל אחת לא, ואז אני יכול to align myself לסנסורים כאילו בלי להוריד את הקסדה. גם אני עושה את זה. שמתי שטיח באמצע החדר כדי שאני יודע איפה האמצע. זהו. ואז בקטע הזה, הקטע שמגיעים לסוף הקרב עם הסטריידר ויש את הכאילו artillery cannon, וזה לא עבד לי, כל הזמן הסנסורים לא תפסו אותי כמו שצריך, ואז, והייתי כזה, אבל אני ממוקם, אני על הקצה של השטיח, רגל אחת עליו ורגל אחת לא, ואז הרדתי את זה, כן, הייתי על צלע אחרת של השטיח, פשוט הסתובבתי ב-90 מעלות, זזתי למקום אחר לגמרי בחדר, בלי לשים לב. וואי, זה היה קבוע, כאילו, כל המשחק, פשוט לא היה לי מושג איפה אני נמצא. אם לא היו את הגדרות האלה של הקווסט, אני די בטוח שהייתי מרביץ לכמה קירות. לכל אורך הפרק של ג'ף, אני הרבצתי לדברים מסביב. אבל סתם מפניקה. כל פעם שהרדתי את ה... כן, לא, כל פעם שהורדתי את ההדסט, הייתי בזווית אקראית לחלוטין.
אוקיי, רגע, משהו בקטנה, אנשים קווסט, אתם יודעים שיש את הקטע הזה? עכשיו את הטריק הזה של ללחוץ על הרקה פעמיים? כן. אתם מכירים את זה? אנשים עם קווסט זה דורון, נראה לי. אוקיי. זה אתה, כאילו. אני מכיר את זה, וזה, הפעלתי את זה, זה האמת שזה קצת מעצבן, כי כל פעם אני מפעיל את זה בטעות, כשאני כזה מנסה לסדר את זה, לא משנה, זה שיחה לערך. זה מאוד עזר לי באופן כללי, הטריק הזה מבחינת לדעת איפה אני נמצא, וכמה הוא גם הטריק של למקם את השטיח, אבל כן, אני כמה פעמים, אני חיפשתי דברים על מדפים גבוהים, ופגעתי במנורה של החדר, של הסלון שבו אני משחק. אני אגיד אגב, אחת התלונות באמת היחידות שלי על המשחק, זה שהוא דורש מכם להתכופף ולבוא באינטראקציה עם דברים נמוכים הרבה מאוד, ובתור מישהו שאין לו קווסט ושהסנסורים שלו לא מכוונים מאוד טוב לכזה 10-20 סנטימטר מעל הרצפה, זה היה מאוד מתסכל ומאוד שבר את האימרז'ן. ברוב הזמן אתה יכול עם הגרביטי גלוב כזה לקחת את זה. לא עם תיכות, לא עם דלתות, לא עם מגירות, דברים שאתה יכול למשוך עליך, זהו, ובהתחלה הייתי כזה, איזה רעיון מגניב, שאתה לא צריך לעשות את הדברים האלה, אתה לא צריך להתכופף לרצפה, להרים מחסנית, אבל אז אתה כן צריך להתכופף לרצפה, להרבה דברים אחרים, ומעבר לתסכול המיידי של כזה, זה לא עובד לי, זה ממש עובר את האימרז'ן, גם נתתי אגרופים לרצפה בחלק מהפעמים, כי אני מנסה כאילו, זה, קצת חבל לי שהם לא עשו עוד איזה מקניזם, שכאילו באמת משתמש בגרביטי גלאבס או משהו כדי לעשות את זה קצת מרחוק, אבל מה לעשות, אני כן גם עם האוקילוס, כאילו עם הריפט V1, ואני, ברור לי שיש חידושים מאז. כן, זה בהחלט עובד יותר טוב. רגע, אני רוצה שנייה לפני להגיד משהו מקודם לגבי האקשן, כי אתם, כי אלון, תעשת על זה השוואה לבחינת סופר הוט ורובורי, כל כמה שזה מגניב, אבל שהוא עושה את זה הרבה יותר טוב מהם. אני חושב שההבדל העיקרי, אני חשבתי על זה קצת אחרי שאני סיימתי אותו, זה שמבחינתי רובורי כל עשה אקשן בצורה אחד המשחקי אקשן הכי טובים ששחקתי בהם על ה-VR, שבצורה שמאוד מאוד מתקרבת להפלייף אליקס, אבל כמעט כל המשחקי אקשן שאשכר נותנים לכם להסתובב, ולא מכירים אתכם לעמוד במקום בשביל להילחם נגד דברים, קצת מניחים שאתם סופר יומן, באיזושהי צורה. למשל רובוריקול, היריות של כולם חוץ מכם, זה זאת סופר לאט, ואתם יכולים לתפוס אותם באוויר. והגישה של, אמנם יש לכם, כשאתם משחקים באפלף אליקס, יש לכם גרביטי גלובס, שזה, אוקיי, קצת שיטים, אבל אני לא זוכר מתי פעם האחרונה שאני שחקתי במשחק. יש לך גם טלפורט, שזה גם קצת שיטים. בסדר, אבל הטלפורט, אוקיי, אבל הטלפורט הוא תנועה, הוא כן תנועה אמיתית ממקום למקום, אתה לא יכול לעשות טלפורט לנקודה שאם אויבים חוסמים את הדרך שלך, אז אתה לא יכול לעשות טלפורט לנקודה מעבר אליהם, לפחות לא בקלות. הטלפורט, אני כן הרגשתי כאילו לא מאוד מרמה. אתה יכול לזוז, אבל אתה זז בצורה הרבה פחות נוחה משהיית עושה אם אתה היית עושה סטריפינג על המקלדת, נניח. לא יודע. אני אינסטנטלי יכול לזוז ממקום למקום ולדפוק להם שוטגן בראש, which I did a lot. אוקיי, אתה יכול גם לעשות זה גם ב-FPS רגיל. לא, אני צריך לרוץ לשם ועד אז כאילו הורגים אותי. אני מאוד מסכים איתך, מעבר לתנועה, פשוט your vulnerability, כאילו בפעמים הראשונות שנלחמים בקומביין, זה כזה, אם אני עומד מחוץ לקאבר לכמה שניות, אני כנראה אמות. כן. וזה מאוד מכניס לזה סטייקס, כאילו, מאוד מאוד גבוהים. יש את האלה עם הפאקינג ריילגן, שעושים לך כמעט וואן שוט. כן, אני לא זוכר, אז זהו, אני לא זוכר הרבה משחקי אקשן ב-VR, שבהם היריות פוגעות בך מיידית, כשיורים עליך. בדרך כלל להגיד שמשחקי אקשן ב-VR לזה היא מאוד סלחנית, מאוד נותנים לך זמן או להתחמק מזה, או לעשות משהו עם היריות. ופה, לא, תתפוס מחסה או שתמות. זה משך. וזה עובד ממש טוב עם לתפוס מחסה, ואז נגיד, להרים יד מעל המחסה ולראות, או כאילו, כל מיני דברים שהם באמת מאוד ממקמים אותך, זה לא אני לוחץ על כפתור ואז הדמות שלי מוציאה את הראש אבל איכשהו בצורה שעדיין אי אפשר לראות עליה, זה אני ליטרלי עדיין מתחבא מאחורי החצי קיר הזה ועם היד שלי למעלה יורה ומנקווה לפגוע, כל כך פיזי, אני מת על זה. yep. כן כן, רציתי לשאול אתכם אם אהבתם את החידות. לא. כי אני כן. כזה רגע. חצי כן. החידות, הפלייף, פיזיות, כאילו זה וזה, או המיני גיימס?
יש שני סוגים עיקריים איך שאני מסתכל. יש את החידות הוויירינג, שבעיניי הן די נחמדות, כאילו על הקירות, נכון? לחבר בין נקודות. המולטיטול. כן, עם החידות המולטיטול. ויש את המיני גיים המעצבן בעיניי, בכל פעם שצריך לפתוח משהו, תיבה שנותנת כן. את השדרוגים של הנשקים, או סתם איזה ארון כזה עם תחמושת וזה. אותי זה, כאילו בהתחלה זה היה חביב, אבל אחר כך כבר די מיציתי את החוויה. כן, זה היה מאוד רפטטיבי וסתמי יחסית. כשנאמרתי לכם, לשוורצים, שהקלטנו זה שאני נהנה מהדברים האלה, ואתם הייתם כזה, חכה, חכה, זה ימאס אליך באיזה שלב, אז אני התבאסתי, אוי, נו. אבל אני חייב לציין שלא, לא הייתי שותף לזה. כאילו לא... אני חושב שעד ממש אולי, לא יודע, הפרק האחרון שבו הם הופיעו, זה היה לי נחמד. כי כמו עם המולטיטול, הם לא היו מאוד קשים, אבל תמיד כזה הייתי משעשם לראות איזה טוויסטים הם מוסיפים לזה. אז נכון, הם פחות טובים מהטוויסטים שהוסיפו בפאזל עם המולטיטול, אבל לא יודע, זה היה לי סבבה. את זה עם הגלובוס שכאילו יש את המפתח ואת המנעול וצריך לגרור אותו, ויש את הדברים האדומים שזה, למדתי לסנוא מאוד. פשוט הייתי צריך, כי הוא הרגיש לי פיניקי, הוא הרגיש לי כזה שכל פעם שנפסלתי בו זה היה לא באשמתי, ואז הייתי צריך לעזוב את זה שנייה, בדיוק, הייתי צריך לעזוב את זה, ואז ה-VR כאילו כיוון למקום קצת אחר ונפסלתי, ואז זה עושה את כל האנימציה של להתקפל חזרה, ואז צריך לעשות את כל האנימציה של לפתוח את זה שוב. זה היה מאוד מעצבן ומיותר. אלה עם הקירות, אגב, מאוד חיבבתי, אבל שוב, הסנסורים שלי, כאילו, זה קצת מתח את הגבולות שלהם, והיו הרבה פעמים שהייתי צריך מאוד להתאמץ רק כדי שזה יכוון לאן שאני רוצה, כי זה דברים שכזה צמודים לקיר, על הרצפה, על התקרה, כאילו. אז כן, הגלובוס היה מציק בדרך שתיארת, וזה עם הכדורים הקטנים שצריך לשים בנקודות ספציפיות, לדעתי היה פשוט לא מעניין. כן, הוא היה קל נורא, כל פעם. ומה עם, מה עוד היה? מה עם הצבעים של הטריפוויירס? הצבעים של הטריפוויירס זה הרמלס כזה, עשיתי את זה איזה פעמיים, כאילו. וואלה. אני בדרך כלל כשהיו טריפוויירס פשוט זרקתי עליהם דברים. בדיוק. לי זה פשוט גם מרגיש מבחינת משהו שמאוד משחזר בצורה פיזית את איך שזה אמור להרגיש. קצת אגב כמו הקטע עם הכדור הזה, שאתם, עם המנעולים שאתם רוצים עם להזיז את הנקודה על הכדור. אתם צריכים להיות מאוד עדינים ודליברט בתנועות שלכם כדי שזה יעבוד. אז זה כן גרם לי להרגיש כאילו הדבר האמיתי. אני מבין, אני מאוד מסכים שזה הרעיון, אבל אני חושב שהאקסקיושן לא היה טוב מספיק, כי כאילו היו נקודות שהייתי מין כזה, אוקיי, אני עוזב עכשיו יד אחת ואני רוצה שהיד השנייה תישאר באותו מקום, אבל עצם העזיבה של יד אחת מזיזה את הכדור, וכאילו זה לא איך שזה היה נראה אם הייתי עושה את זה באמת עם הידיים שלי. טוב, לי, לא יודע, אני התרגלתי לסדר פעולות מאיזשהו שלב שנלך לעשות את זה, כאילו מקרים כאלה. מה שכן בעיניי הם עשו ממש טוב, וזה כן מתחבר למה שאתה אומר של להרגיש כאילו זה אמיתי, זה השדרוגים של הכלי נשק. מאוד אהבתי שכאילו אם אני קונה שדרוג שמוסיף לי עוד תחמושת, אז ממש רואים את האקסטנשן הזה כן. על הנשק, וכשהוא עושה את הפעולה של זה, לא סתם אתה רואה בצד ימין של המסך כמו בכל משחק אחר שיש לך יותר תחמושת, זה ממש עובד ככה. אתה מזכיר לי את אחד הדברים שהכי אהבתי במשחק הזה, שזה ה-UX, כאילו... זה כן. כל כך מעט ספייס של כאילו באמת קצת דברים על הנשק שלך וקצת דברים על הכפפות, זה מעביר את ההלט שלך, כמה תחמושת יש, כמה כאילו תחמושת יש כרגע במחסנית, וזה התחושה של כזה להרים את הנשק ולהסתכל עליו שנייה כדי כן. לראות כמה כדורים יש לי, להסתכל על היד כדי לראות כמה הלט, דברים כאלה, זה באמת, אני חושב על heads up displays במשחקים שיש בהם תופסים כל כך הרבה מקום ומעבירים כל כך הרבה מידע, ופה זה כאילו כל מה שצריך באמת פחות מ-2% מהמסך, משוגע. כן, בלי שיהיה בכלל HUD. כן, והכל בתוך המשחק, כאילו כחלק מהדברים שאתם זה. אגב, אתם קלטם שכשאתם, יש את האמו אקסטנשן לרובה האוטומטי, הרובה של הקומביין, שבקרון אתם יכולים, אחרי שאתם סיימים מהמחסניות, אתם יכולים לסגור אותו עם היד, או כמו שקלטתי בשלב מסוים, אפשר פשוט לעשות פליק כזה,
כן, זה גם עם השוטגן זה עובד, שעושים לו כזה פליק וסוגרים אותו. כן, זה כל כך, זה כל כך כיף. לא יודעת אם זה מהדברים האלה שכולם קולטים, או שזה כמו המסכות גז, שחצי מהאנשים ששחקים במשחק מפספסים אותם. אני איזה, כאילו, היה איזה שעה, שעתיים שלמות שהלכתי עם מסכת גז, כאילו, הרבה לפני הפרק הזה, פשוט סתם כי ראיתי אותם על הרצפה, ואמרתי, מעניין אם אפשר לשים את זה על הפה. לגבי ההד, משחק אחד שעשה את זה ממש טוב, זה מטרו. וואלה. למי שיצא לנסות אותו, זה, יש לו אופציה של פשוט כמעט אפס הד, ויש לו הרבה דברים, הרבה מידע שהוא צריך להעביר, כי יש גם כאילו פילטרים שצריך, וסוגים שונים של סביבות, הוא עושה את זה ממש ממש טוב. וזה משחק שבנוי על כזה האימרשן בסביבה, זה עובד מצוין במטרו, אבל גם באלקס. רגע, רציתי לדבר על השדרוגים של הקני נשק, שהם, מעבר לזה שהם נראים ומרגישים כאילו פיזית מגניבים, הם גם כאילו, אשכרה, זה כיף לראות משחק שיש לו שדרוגים משמעותיים לכלי נשק, שאשכרה מרגישים את ההבדל מיד. כן. לא כזה, רגע, פלוס 10% נזק, אוקיי. מה זה אומר בכלל מבחינתי? לא, אז ממש כזה, נגיד הכוונות שאפשר להוסיף, זה עושה כל כך הרבה הבדל. כן. או אובייסלי, האקסטרה תחמושת, אבל נגיד אחד השדרוגים הראשונים שלקחתי זה האקסטרה תחמושת לאקדח הבסיסי, וזה הבדל כל כך מטורף. כן, וואו, זה היה ממש מעצבן לפני זה, ממש, כאילו כל שנייה נגמר לך נשק, כאילו זה בכוונה, בסדר, אבל כן. אז אתה גומר את כל, אבל גם קשה לכוון בהתחלה, לקח לי מלא זמן עד שכאילו הצלחתי לפגוע כמו שצריך, כי אתה באמת צריך לכוון, אז כזה נגמר לי התחמושת באקדח, אני מנסה מהר להטעין את הזה, בינתיים יש עליי אנשים, זומבים מורגים אותי, אני מסכן. בעצוב. יש את הקטע הזה של משחקי VR שמלמדים אותך עד כמה באמת קשה לכוון עם כלי נשק. שמשחקים שאינם משחקי VR קצת אולי גורמים לך לשכוח. לא, תקשיב, אבל לקראת סוף המשחק נהייתי מכונה, יש את ההדקרבס המשוריינים האלה, שאתה חייב לפגוע בהם בבטן. כל פעם שהם כזה עומדים לקפוץ עליך, ואז אתה כזה, אני כבר ידעתי לפגוע להם בדיוק. לא היה לך לייזר סייט בשלב הזה? אני לא חושב שקניתי את השדרוג של הלייזר סייט. טוב, בתי אגיד, אולי הוא מתכוון שהוא נהיה מכונה בקטע של אני התחלתי להסתמך על לייזר סייט וכאלה בשביל... לא, לא קניתי את הלייזר סייט. וואלה. Oh my god, הלייזר סייט עושה כאילו כזה הבדל. טוב, מסיבוב הבא. כן, סיימת את המשחק בלי. גם לקח לי עד שלב 7 כדי להבין שיש לי כיס בשתי הידיים. אז לי לקח יותר מזה, הגיענו את זה בפודקאסט. כן, אני רוצה שלפני שנדבר על סוף נדבר באופן כללי, אני לא יודע, תסריט של המשחק הזה, כי בניגוד לכל משחקי Half-Life, אז המשחק הזה אתם לא משחקים דמות אילמת כל המשחק, והדיאלוגים שלכם עם ראסל דיי עושים חצי מהמשחק הזה לדעתי. אני הבנתי שאני באיזשהו שלב שאני לא אוהב סיילנט פרוטגוניסטס, זה לא עושה לי את זה, זה רק סתם מרגיש מוזר. כן, וכן, זה היה ממש נחמד הדיאלוגים עם ראסל, אבל זה כן קצת כאילו זה גישה טיפה שונה מהמשחקי הפלייף האחרים. אני נניח קלטתי כשאני הייתי לקראת סוף המשחק שבמשחק הזה כמעט אין את הקטע של environmental storytelling שהם מאוד אוהבו לעשות ב-F-Life, F-2 בעיקר. כאילו, אתם כמעט, את כל המידע שאתם צריכים על הלילה כמעט, אתם מקבלים מהדיאלוגים. לא על ידי להסתכל מה קורה מסביבכם, וכל הדברים שאף אחד לא מצביע עליהם באופן מפורש, אבל אתם רואים אותם ומבינים מה כנראה קרה פה. מצד שני, מבחינת environmental storytelling, המשחק הזה גם לא מנסה לספר שום דבר חדש על פני Half-Life 2, אז אולי... כן, זה כזה סביבה שאנחנו כבר מכירים בכל מקרה. כן, כאילו, יש end-lions בכל מיני מקומות, יופי. אבל מאוד, מאוד אהבתי את זה, הוא כתוב מאוד טוב לדעתי, כל השיחות עם ראסל, אבל גם כל דמות אחרת בערך שמופיעה במהלך המשחק, ומבחינת הרפרנסים שלו לדברים שקרו בהפלייף או יקרו בעתיד בהפלייף. וכאילו אליקס תמיד הייתה אחלה דמות, אז זה בכלל נחמד. ונראה לי שזאת הנקודה שמנה אפשר לעבור לדבר על הסוף, בבחינת רפרנסים לדברים שיקרו
שיקרו בהפלייף, כי בפודקאסט דקל שאל אותנו כזה, אוקיי, כמה השפעה יכולה להיות לזה על המשחק הראשי? זה לא, זה קורה 5 שנים לפני, כמה השפעה יכולה להיות? אבל, היי, הדמות הראשית, אחת מהדמות הכי חשובות במשחקי הפלייף, אין לה שום כבוד למעבר בין, לרצף הזמן חלל, whatsoever, אז כאילו, כן, יכול להיות לזה השפעה. מתי אתם הבנתם שאנחנו לא הולכים להציל את גורדון פרימן? אני לא חשבתי על זה יותר מדי. אוקיי. I have to say. אני חושב שקצת, יש את כל הקטע הממש מוזר לפני שנכנסים לוולט, שהוא גם קטע אגב ממש מגניב של עצמו, זה מין קצת דומה למה שקונטרול עשה לקראת הסוף שלו, רק ב-VR, כל הקטע עם החדרים ההפוכים והכבידה וזה. כן. והוא בדיוק קצר מספיק בשביל לא להיות כזה, בשביל לא להימאס. אני חושב שאז הייתי מין כזה, that's a bit too supernatural for Gordon Freeman. כאילו. אני לא ניחשתי שום דבר עד שפגשנו את הג'י-מן. כן. טוב, כשרואים את הצלית שלו כבר אתם כזה מרכיבים אני פשוט, כאילו זה נשמע לי מוזר שאמרו שמציעים את גורדון פרימן, כאילו חשבתי לעצמי, יואו, איזה מגניב זה אם זה קורה, אבל לא נראה לי, לא יודע, משהו פה לא מסדר. אני בעיקר גם לא זכרתי מספיק את הטיימליין של Half-Life 2 וכזה, כאילו אם היית אומר לי כן, הצילו את גורדון פרימן 5 שנים לפני העלילה של Half-Life 2 והוא פשוט לא יודע, fucked about, כאילו, אז הייתי כזה, אוקיי, אני לא זוכר, בסדר. כן, כאמור, לא. זה, כמה חשק זה עשה לכם לשחק בכל Half-Life 2 מחדש? זה אפס. וואלה? כן, לא מאוד. אם כבר אני אשחק בכל Half-Life Alyx מחדש, יותר סביר. לא, כי חלק מהסאגה. סאגה. אני מאוד אוהב את משחקי Half-Life, אבל סאגה... אני מאוד מאוד מחכה ל-Half-Life הבא עכשיו, whether ב-VR או לא. אני מאוד מקווה, אני חושב שזה גם רעיון כל כך חכם, מעבר לפתור את בעיית הפריקוול, של זה לא באמת יכול להשפיע על העולם וזה וזה, לעשות ריסט ל-Half-Life, כאילו, באיזשהו מובן, שעכשיו הנקודת המשך לא צריכה להיות הנקודה שעצרנו בה לפני 13, כמה? 13 שנה? כן. פאק, 13 שנה. אלא משהו יותר, כאילו, שקרה עכשיו? שלא לדבר על זה שהיו כל כך הרבה... כזה פאנפיק ופאן תיאוריז והצעות ושמועות וזה על מה שהולך לקרות בהמשך של אף לייף. ובשל שלב גם העלילה הרשמית של מה שאמורה לקרות ב-F3. אז עכשיו הם יכולים פשוט להתעלם לחלוטין מכל זה. כן, אני חושב שזה מבריק, זה הסוף מעולה, אני אמרתי an audible כאילו hell yeah בדירה הריקה שלי בקטע הזה שנותנים לך את הקרובר. זה כן מאוד מאוד אהבתי. נותנים לכם לשחק את אליקס שוב מתישהו במהלך ב-Half-Life 3 או whatever, כי כאילו עכשיו כשהיא רשמית פלייר קרקטר אין ממש סיבה שלא להחליף כזה פרספקטיבות מדי פעם. אז זהו, שב-Half-Life 3, לפי איך שהם עשו לזה סטאפ ב-Half-Life Alyx, לא נראה לי שתנו לכם לשחק אותה. אני כן אגיד, אי אפשר לדעת כלום עם ואלב, אבל ראיתי איזה רעיון קצר עם ה... כאילו קראתי איזה רעיון קצר עם הכותבים על הסוף, והם דיברו על Half-Life Games, ודברים שנרצה לעשות במשחקי Half-Life בעתיד. אז שוב, זה ואלב. Half-Life Alyx 2. כל כך רוצה להיות גורדון פרימן ב-VR, זה כאילו חייב לקרות עכשיו, מהר. אני חשבתי שאתה הולך להגיד אי אפשר לדעת כלום עם הג'י-מן. גם נכון. אולי הג'י-מן הוא הפרוטגוניסט. לא. לא, הג'י-מן הוא אובייסלי הסלף-אינסרט של ואלב. כן. אני הייתי ממש רוצה לראות משחק ב-VR שבו אתם משחקים את הג'י-מן. וזה לא יהיה FPS, זה יותר כמו משחק real-time strategy כזה, שאתם יכולים להשפיע על איזה נקודה בזמן שאתם רוצים, איך שאתם רוצים. אני... תוהה לאן הם יקחו ספציפית את הסטורי-ליין של אליקס, זה כן גרם לי מאוד מאוד להתרענן בכל ההיסטוריה של מה קרה במשחקי הפלייף, שהיא כזה 95% מן הלא רשמי, כי ואלב לא מאשרים שום דבר, אבל כזה, רגע תזכירו לי, היה קטע עם הג'י-מן והוורטיגונים באפיזוד 1, 2, מתי זה היה? וכל הקטע הזה עם ה-unforeseen consequences, כאילו, היום הדברים כזה שחצי זכרתי, ואז הלכתי לברר what the fuck, וכאמור בי, אז זה עכשיו ממש בא לשחק בכל ההפלייפים שוב, וגם שיצא עוד משחק בסדרת הפלייפ, אבל, well, כן, כאילו. כן. בסדר, עוד מתישהו בין שנה ל-25 ככה, אולי יצא משהו.
אני מאמר על זה שכשתום יהיה מספיק גדול כדי להשתמש ב-VR, אז כבר יהיה משחק חדש של הפלייף. We can only hope. כן. זה באמת היה משחק כל כך טוב, אבל זה כן קצת עצוב לי שכל כך מעט אנשים באופן יחסי שיחקו בו. חד משמעית. משחק הפלייף חדש, זה כזה אירוע שחיכינו לו כל כך הרבה שנים, וכאילו בסוף, אני לא יודע, במשרד, לא יכול לדבר על זה עם אף אחד, כי לאף אחד אין VR, וקצת מבאס. טוב שיש אתכם. יש לי במשרד מישהו אחד חוץ ממני שגם משחק במשחקי הפלייף וגם יש לו VR, אז איתו יכולתי לדבר על זה. אני מאוד מסכים עם ולב, כאילו זה הרי התחיל בתור בואו נעשה משחק VR ואז הפך לבואו נעשה הפלייף, ואי אפשר, כאילו אני חושב שעשו לזה או שאומרים שכאילו אולי יהיה לזה איזה פורט ללא VR, אבל זה יהיה די מעפה. כן, מישהו בקבוצת משחקים של גוגל אמר שהוא נהנה מזה אבל לא רואה למה זה צריך להיות ב-VR. נו, באמת. כאילו, לא, באמת, זה לא היה עובד. זה אפשר, פיזית אפשר להריץ את המשחק הזה, כי אפשר יהיה לשחק בו ולסיים אותו לא ב-VR, אבל זה לא יהיה אותו משחק. לא. הקרב הסופי נגד הסטריידר וזה, אני בטוח יהיה כאילו a breeze. לא ב-VR. כן. זה כן עשה, זה עשה ליחסי ציבור ל-VR שוואלב רצו שזה יעשה ל-VR. אני די בטוח שהוא הכפיל את כמות הקונסולות VR, את כמות הקסדות VR שיש לגיימרי PC כבדים. זה פלוס הקורונה. בדיוק. כן, אוקיי. עוד לפני הקורונה, ברגע שהכריזו עליו. זה קריסת ההארדקור של Animal Crossing. כן. אוקיי. והסוויץ'. השוואה מעניינת. לא, מה שאנימל קרוסינג עשה לסוויץ'. כן, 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 אבל ברגע ש עוד לפני שהיית את הקורונה, ברגע שהכריזו על זה, אז כבר פתאום האוקיולוס קווסט התחיל להיגמר בכל מקום. כלומר, אנחנו כן יודעים שעוד לפני הקטע של הבידוד החברתי, הוא בעצמו גרם להמון המון קונסולות ועם אחר. כן. אני קורא זה קונסולות כל הזמן, אבל זה לא רק קונסולות. כל קסדת VR, whatsoever. בסדר, עכשיו יש שניים בקילר גיימס ל-VR. כן. כן, זהו, אבל מבחינת, הוא מכפיל את כמות השחקנים, אבל אני זוכר שאני הסתכלתי מבחינת הכמות שחקנים ששיחקו בזה, במשחק המדהים הזה, ואני דיברתי פשוט עם חברים על כמה אנשים משחקים ב-Left 4 Dead 2 בימינו, משחק בין 2500 שנה בערך, ואני זוכר שהסתכלתי על הרשימה בסטים, ואני כזה, יותר אנשים שמשחקים באפלף אלכס כרגע, משחקים ב-Left 4 Dead 2, ואז עשה לי קצת עצוב, שוב, זה פי שתיים ממה שהיה קודם, אבל עדיין, זה קצת עצוב. בסדר, כל משחק ב-Left 4 Dead זה גם ארבעה אנשים, אז אתה יודע. ואני אגיד, ייקח עוד איזה 10 שנים עד שיהיה עוד משחק Half-Life, ובינתיים ליותר ויותר אנשים יהיה קסדות VR, והם יוכלו לשחק Half-Life אלכס. או, יופי. אני מקווה שזה יקרה. אולי בזכות איזושהי קונסולה. אולי פלייסטיישן 5, או משהו. אם זה יצא, נגיד, לפלייסטיישן 5, והם יעשו מבצע טוב על PSVR חדש, לא יודע. כאילו בסוף יותר משחקים בקונסולות מאשר ב-PC היום, אז... כן, בהחלט סביר שאם יהיה דגם חדש ל-PSVR, הם יעשו פורט לפלייסטיישן. כן. או ש-Xbox One יתמוך באוקלוס ריפט, אולי. אני רוצה גם להגיד שזה לא קשור בכלל לדיון הזה, אבל הפסקול היה מצוין. כן. כאילו... מסכים. כן, וואי, המוזיקת קרב היא כל כך הייפ. המוזיקת קרב, וואי, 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 וואי. זה כזה, פאק יא, הולכים להרוג אותי. איזה כיף. אני לא הולך לקרוא להגדיר את זה בדיוק, העיצוב התעשייתי, אני רוצה להגיד, כאילו, על זה גם דיברנו, אני חושב, בפרקים בלי הספוילרים, אבל אוקיי, יש את הסטייפל של הפלייף, שזה התחנות מדקיץ, התחנות שמרפות אתכם, אבל זה הגיוני, כי לגורדון פרימן יש תכלס פאוור סוט בכל המשחקים האלה. אוקיי, ועכשיו אנחנו בלי פאוור סוט, ואתם צריכים תחנה קסומה שמרפת אתכם. איך נעשה את זה? בואו נעשה תחנה שמועכת אליאן סקוויגליפינג וסוחדת מנותמיץ עד הסוף, ואם אתם, וזה כל כך טאצ'ים קטנים ודי מגילים, כן, תאחר שחושבים על זה, אבל אם אתם מרוקנים אותם... זה שכל הזמן שהולכים עם המיכל הזה בדרך לתחנה, אז עושה כזה פיו, וכשאם אתם מסיימים את המיץ, אז הוא פשוט פלאשז את החייזר החוצה. אני לא חושב שראיתי את זה, כי כאילו תמיד...
או שהגעתי לשם עם מספיק health, או שברגע שהייתי על כזה לב אחד, אז לקחתי מזרק והשתמשתי בו, ואז שני צעדים אחרי זה יש תחנת ריפוי. הייתי צריך לנסות במכוון לבדוק מה קורה כשזה קורה, לא סתם ככה נגמרו לי התחנות האלה. לי זה קרה איזה פעמיים שפשוט חזרתי איזה כזה חצי דקה אחורה כדי להתרפא אחרי איזה קרב. כי הרבה פעמים יש כזה תחנת ריפוי, ואז יש כמות כלשהי של הליכה, ואז קרב גדול. כן, הם די קשים הקומביינז האלה, צריכים די הרבה כיסוח בשביל למות. כן, במיוחד הביג בויז. הדיפיקולטי קרב במשחק אגב, כל כך טוב, כי בסוף המשחק זה מין כזה, אוקיי, נגיד בקטעים שהם בסוף המשחק שיש שוב כזה קצת הד קרב, זו... זומבים, לא זוכר איך מה השם הקנוני. זומבים. אוקיי, אז כאילו... הם כלום, אני לא חושב עליהם בכלל, הם לא חלק מהאתגר בשום צורה, ואז כזה... כבר אני לא מרגיש לחוץ מבחינת הכמות יריות בשוטגן שלי. בדיוק, ואז זה כזה, אוקיי, הנה 8 קומביין סולג'רס, או 5 לגיז, וכזה, וואל, פאק מי. ואז אתה נכנס לאיזה חדר במגדל מים שזה שם, ופתאום עפים אליך 5 מנקס. יו, כן, לא, הדיפיקולטי מעולה בכזה... כי גם עם השדרוגים בנשקים כזה, אז נגיד קומביין נהיו לי הרבה יותר קלים ברגע שלקחתי את הלייזר סייט, אבל אז פשוט נהיו יותר מהם, או יותר משוריינים, או שהם גם זרקים עליי רימונים באותו זמן. כן, ובשלב הזה, בשלב המחורים של המשחק כבר הסובבתי עם מגף מזרקי הריפוי הקבוע שלי, שאגב לא הייתי צריך אותו, אבל זה היה מאוד נחמד לענות על השאלה הזאת של כמה מזרקי ריפוי נכסי במגף. אני עשיתי את זה לאיזה תקופה, כי הוא... זמן מאוד קצר, הסתובבתי עם כזה, לא מגף, אבל הסתובבתי עם דברי אייטמס באחת, אייטם באחת הידיים, ביד שמאל, בנוסף לשני הכיסים, ואז פשוט ויתרתי על זה. כן, היה לי קטע אחד, שלקחתי חבית נפץ, והסתובבתי איתה קצת, כי זה היה בקטע שהיו כמה, וזה היה מאוד שימושי, והייתי כזה, אוקיי, אני זה וזה, ואז ירדתי לאזור שהוא כולו חביות נפץ, והייתי כזה, אוקיי, נראה לי שהגיע הזמן להשאיר את זה מאחוריי. כן, לעבור הלאה. טוב, אנחנו יש עוד איזה מה שאנחנו רוצים לדבר עליו, לפני שהוא יקול איתה די? רציתי להזכיר עוד קטע אחד שממש אהבתי, סלש, היה ממש קשה, שיש לך שני יצורים חשמליים שאתה צריך להרוג בתוך ה... אוי, נכון, הלייטניק דוגז האלה, אוו גוד. וואי. הם היו כל כך קשים. הם היו כל כך קשים. אני חושב שלקח לי איזה 10 ניסיונות, זה היה קשוח. קצת הפתיע אותי שהם לא חזרו בשום שלב. אני קצת ציפיתי להתקל בהם יותר למין סוג אויב חדש כזה בעולם של Half-Life, שהוא ממש שונה וממש קשה. אני שמח שלא, אבל ציפיתי שכן. זה מראה לך, אני חושב, זה מאוד גישה ולווית, שיש את האויב הזה, ה-exquisitely designed יצור הזה שאתה נלחם נגדו, שהמלחמה נגדו היא מאוד מאוד שונה מהשורבים אחרים, והוא עובד בצורה מיוחדת, והוא יהיה במסך הזה, וזהו. כן. אתם לא, זה גם באמת בכל ההפלפים היה איזושהי, to some extent, הזומבים של רייבנהולם, למשל, הפסיכים האלה, שאם אני לא טועה, לא הופיעו בשום שלב במשחק אחר כך. האלה שרצים וקופצים על גבות, למשל. נכון. שזה גם גישה ולווי טיפוסית, וכמובן הם חזרו עליה אחר כך עם ג'ף, של האויב הזה שתכננו רק למסך אחד, אבל שם זה היה טיפה יותר הגיוני. לא צריך שיגידו לך שזה יהיה one of a kind. קרב נגדו היה מצוין, גם, מעוצב ממש ממש טוב, מבחינה, אתה לא יכול לנוח בחופשיות בשלבים, בשלב הזה, כי בכל מקום יש זומבים, אבל אם אתה הורג זומבים, אתה מספק לו סוג של תחמושת לאחר כך. אז כאילו, היו שניים. ואני אגיד עליהם שיש פרק של Monster Factory, הסדרה של פוליגון, שהם יוצרים, מנסים ליצור את The Sequel to Dogs בספור, ויש שם את המשפט, I'm a digital dog with 5 electric asses, וזה קצת relieved the tension for me, כי כל פעם שראיתי אותו זה כזה, here's a digital dog with 5 electric asses. יפ. טוב. אני חושב שזה הזמן טוב. כן, זו הנקודה טובה לעצור בה. עכשיו, שיש לנו שם לפרק. מילים אחרונות, לא יודע, מישהו, משהו שרציתם להזכיר ואיכשהו לא הספקתם? מה ציירתם על הלוח בהתחלה? לא ציירתי משהו מיוחד על הלוח. על החלון, סליחה. אבל יותר מאוחר במשחק, אני כן, כשהיה לוח מחיק, אני כן ביליתי אותו קצת
דברים יותר מקוונים, ובסופו של דבר סיימתי עם הכיתוב גנץ את האפס. כן? זה נראה לי ראוי. סליחה על ההכנסה של הפוליטיקה לפודקאסט, אבל זה פשוט נראה לי, זה היה יום שבו זה הרגיש מאוד נכון. אוקיי. סבבה. אוקיי, סבבה. טוב, נתראה פעם הבאה שיהיה משחק אפלייף. כן, טוב. דורון, האתגר שלך הוא לבוא שוב לפודקאסט לפני שיוצא עוד משחק אפלייף. האמת שהיה לי ממש כיף, אז אני אנסה לעשות את זה. אתה לא צריך להרגיש רע אם אתה לא משחק בשום דבר חדש, כאילו אני לא חושב ש חוץ מאופר אף אחד ביתן לא משחק בשום דבר חדש אף פעם, אז זה בסדר. אוקיי, אלון משחק אפרנטלי במשהו חדש. כן, אני משחק משהו חדש, עזרה. אני אבוא ואדבר על אוברוואץ' או משהו, לא יודע. מעולה. אם אתה עדיין משחק אוברוואץ', אז זה נראה לי שזה מאוד מעניין לשמוע על זה. מדי פעם חוזר לזה. כן, אנחנו שנינו כבר הפסקנו. טוב, מגניב. אז אם אתם רוצים להקשיב לעוד פרקים של גיימפוד, אז הולך להיות אחד בשבוע הבא, כי זה חלק מהקטע של הפרקי בונוס שמחוץ לפלור רגיל של פעם בשבועיים של פרק. ובאופן כללי אתם יכולים להיכנס ל-www.gamepod.co.il, ושם יש מלא פרקים רגילים של גיימפוד ואת הפרק בונוס הזה, ואולי בקרוב פרק בונוס על פיינל פנטזי. אני מקווה. אוקיי, היה כיף. שגם בו אני אוכל להיות. איזה קטע? לא, תשחק מהר בפיינל פנטזי, כי יש יכול להיות גם פרקור. פחות בפיינל פנטזי. ממש יומיים שלושה בלי לאכול ולישון, ואתם מסיים עם זה. כן. ולהתייחס לילדים, אל תשחס לילדים. כן, כן, כן. סבבה? סבבה? ביי. מולה? ביי. ביי ביי.